אורנה, סליחה. אתה צוחקים עליי? לא, איתך, אנחנו צוחקים איתך. איתי עליי מאחורי? לא, יש גם... בפניי עומדת. אורנה! בתוכי, תצחק בתוכי, בא לי להרגיש את זה. די! הטרדה מינית, הטרדה מינית. ממש! וגם פגיעה ב... אף פעם לא צחקו בתוכי. די! זה לא מצחיק! כי אולי זה לא מצחיק, כי אולי בפנים את לא מצחיקה. אני לא יודע, אני לא יודע אם לא צחקו בתוכך, אבל הרה לברנע השאיר שם פואנטה. בבקשה. יואל, אתה שנון, יא בן זונה. בבקשה.